סלע, זהו, אנחנו השביעי בחתונה של גלי. אנחנו עכשיו הולכים למצוא את ההפתעות שגלי וניר שכחו בבית. בינתיים לא עבדו עלינו. קומה שלישית. עכשיו יש לנו משימה. דירה 7. יפה. עכשיו אנחנו, אחרי שפיצחנו את קוד הכניסה, אחרי שהתלבטנו אם זה כוכבית או סולמית, ובסוף זה היה כוכבית. זה הרבה יותר הגיוני, בדרך כלל זה כוכביות. נכון. עכשיו אנחנו נכנסים לדירה של גלי. מה השלב הבא, אתה זוכר? אתה קולט שזו הפעם הראשונה שאנחנו בדירה של גלי? כן. ואנחנו לבד? זה לא גלי. האם זאת הדירה של גלי? רגע, זה פה סלע, אתה בטוח? אני לא יודע, המפתחות אבל לקחנו אותם? כן, המפתחות אצלי. אוקיי. אתה יודע מה? בוא ננסה. לא, אבל אם יש פה מישהו? כן. משטרה? לא זה? טוב, ננסה. רגע. פותח. יש. הופה. קודם כל סלע, תיקח את הטלוויזיה. אני בינתיים יארוז לנו את המקרר. חכה שנייה. כן. דבר איתי, אחרי... סלע, רגע, לא רואים אותך. רגע. אוי, לא רואים פה שום דבר. איפה האור פה בכלל? איפה האור? לא, זה של המדרגות. טוב, נראה לי... הופה, חביבי, הכל פה זה השעיה. סלע פה בינתיים רוצה לעשות סיבוב. יש טלפון. טוב, איפה הוא אמר עכשיו? עכשיו אנחנו צריכים למצוא איזה שידה. יש שתי נישות. שתי נישות. ואז קערה עם מפתחות. אצל לפטופ, אני חייב כזה. גלי, סליחה, אבל אני הייתי חייב אותו. שנייה, רגע, קערה. שתי נישות, אבל איפה הנישות אמרו שנמצאות? לא בחדר, איפה הוא? באיזה חדר הוא אמר? אני רוצה שנייה, רגע. בא לי אבטיח. אתה רוצה זה? בכל מקרה פספסנו את כל המנות הראשונות, נראה לי שאנחנו יכולים זה. רגע, הבעיה שההוראות כתובות לי באייפון ואני גם מצלם בו זמנית, אז אני עושה שנייה הפסקה עם הצילום ואני אסתכל על ההוראות. זה שידה עם קערה ואנחנו צריכים מפתח עם ראש צהוב. עם ראש צהוב? מה זה, סימפסון כזה? אנחנו נכנסים לדירה ואז אנחנו רואים שתי נישות ובנישה יש קערה. הנה. אתה פה במקום... זה נישה? לא, זה הגיוני, כן, זה הגיוני. אבל איפה האור פה? מה, הם עושים צחוק, אין להם פה תקציב לאור. לא. יש פה נרות אולי. רגע. חכה, אנחנו נמצא את זה. הנה הנישה, בוא נראה, או שזאתי הנישה. חפש שמשהו עם קערה עם מפתח עם ראש צהוב. זה נר. סלע, אתה יכול לנסות להדליק פה אולי עוד אור או משהו? לא, רגע. תשמע, טוב, אני מפסיק שנייה את הצילום. זהו, המפתח נמצא, יש? מפתח, אתה מבין? רגע, ראש צהוב? מפתח היחיד עם ראש צהוב. עכשיו מה? אני הייתי בטוח עם פונפון צהוב כזה. טוב שהדבר הזה לא היה בערימת שחת ששור אוזבקי לא היה רוצה. הנה, זה היה פה, זאתי הנישה. זה נישה. זה נישה דרך אגב. זה נישה? וזאת קערה. טוב שהם הגדירו כרגע מחדש מונחים בעיצוב הבית. אם זה נישה, אז כנראה זה הטלוויזיה, ופה יש לנו תנור. הופה, ותראה איזה יופי פה הדלת של הכניסה. יאללה, בוא נצא, אנחנו מאחים לחתונה. יאללה. רגע. אוקיי, שלב הבא. אתה רוצה להסביר מה השלב הבא? יורדים, אמורים... אמורים... את הדלת שלהם? נכון. יורדים למינוס 1. יורדים למינוס 1. שמה אנחנו צריכים למצוא... הנה, מחסן יש מינוס 1. שלו. הם לא עבדו עלינו, יש מינוס 1. הדירה הראשונה בעולם היא מינוס 1. ממש, איזה חניון יש להם, נראה לי זה רק מהדירה שלהם הם יכולים. מה הקטע? למה אפשר להתחיל נגיד שזה יהיה 1 ואז זה יהיה 0? כאילו, למה צריך מינוס? זה חייב להיות ככה. נראה לי שהם בחרו את הדירה שלהם בבניין עם מעלית שיש מינוס 1. דרך אגב, טוב שהזוג זוכר מה המספר של המחסן שלו. מה המחסן שלו? 305, 505. טוב שרשום על המספר מה זה. 503. איפה המחסן? רד. רגע, לא. יש דלת. ימינה, ואז שמאלה, ואז שוב שמאלה. וזה צריך להיות מצד שמאל, הרוב פה. זה 506. עוד כאן, שמאלה. הנה, בוא, 503, סלע. הנה. אוקיי. 503. אוקיי, חבר'ה, לא להילחץ. מקווה שיש להם פה איזה אופניים או משהו, כי בא לי סיבוב. סבבה. אוקיי? לא עובד? הכל ברור. סבבה, בוא פשוט נבדוק, מפתח. לא, צהוב, אמרה מפתח הצהוב. אין, מפתח צהוב זה כזה. נו, לא נכנס, זה פלדלת. לא, זה לא פלדלת. אולי, טוב, אז זה מפתח. כן, זה... שנייה. זה לא זה. בינתיים עכשיו אנחנו מפספסים את האופי עם הצ'ילי. נראה לי סגור גם את העמדת סושי, סלע.
נשלמו על זה ביוקר. גלי, אנחנו רוצים פיצוי. מה זה פיצוי? לפחות אני רוצה חתונה לשנינו. אני כבר התחתנתי. אוקיי. וואי, זה מחסן, אחד מהרצינים שראיתי. יש! מצאנו! איפה? הנה. תביא. מה קשור ספיידר... זה לא ספיידרמן. יאללה, סלע. סלע. קדימה, אל תשכח את כל הפיצ'יפקס. יאללה, בוא. תביא אותך. אל צריך להביא את כל הדברים למסיבה. תשמע, רק המחסן שלהם בגודל של הזה, בגודל של הדירה שלי. בגודל של הדירה שלי. רגע, גם זה? כן, ואל תשכח להביא את התמונה עם בגין. טוב. יאללה, בוא. אני חושב שהם באמת הגזימו. יאללה. בסדר, יאללה, רד מהסולם ובוא, אנחנו צריכים לצאת. בוא ננעל. תנמיך בתנעל. תנמיך בתנעל. יש, תבדוק, סגור, גלי, הנה סגור, יאללה, אנחנו בדרך לחתונה. אוקיי, אני חושב שהמשימה הושלמה. יש שקיות, יש כובע, יש מצב רוח. מה מצב רוח? חבל על הזמן, רעב טילים. אפשר לעצור בבורגראנץ'. נעצור יהיה לו. יאללה, מה, אתה צריך גם לתדלק אלה שמבינים. אתה צריך חתונה. אלה שהבינו. קיצור, וזה היה בדרך לחתונה, עוצרים אצל גלי בבית. זה הסרט השלישי בסדרה. הסרט השלישי, אני מקווה שלא נתעורר עם איזה הנגובר, ולא נדע מה היה פה. יאללה, נתראה בחתונה. יאללה, ביי. זהו, כל מועמס, כל השקיות. גלי הגדירה את זה כשקית עם פיצ'יפקס. אם זה פיצ'יפקס. טוב שכשאנחנו עוברים דירה, אנחנו צריכים פחות דברים, שקיות מאשר הדבר הזה. פיצ'יפקס של גלי. טילים, פיצ'יפקס. וואו. אם זה פיצ'יפקס. אני חייב להתקלח, חבל שלא הרבצנו את זה מקלחת כבר, אני מזיע. אני הרבצתי מקלחת. הרבצת מקלחת? כן, התנגבתי עם השמיכה שלהם. לא, זה בדיוק כשאני חיממתי לי את החביתה. אלה שסגורים כאילו מחממים חביתה. יאללה, נסענו.